האם אתם מוכנים לבקר באי מטורלל לגמרי? כי זה זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו ברצף של השקות בנינטנדו, וגם לפני שנייה שיחקנו פוקימון צ'מפיונס. פוקופיה עדיין טרי, אתם יכולים לראות אצלי, אני עדיין משחק אותו עם המשפחה פה. והיום אנחנו נשחק עוד משחק שאני חושב נכנס למשבצת של משחקי המשפחה. משחקים שאתם משחקים או לבד אם באמת בא לכם, או עם המשפחה אם אתם רוצים להיקרע מצחוק, ולתת להם, גם לקטנטנים אגב, להיות חלק מזה. אני ניסיתי את זה, נתתי כמה שעות למשחק, אנחנו נבדוק את זה ביחד, את תומודאצ'י לייף, אז אנחנו משחקים אחרי הטוטוריאל כדי שזה לא יהיה משעמם, וזה לא היה משעמם. הטוטוריאל פה היה קורע בצורה בלתי רגילה. אנחנו נבדוק מה זה אומר לנהל אי, שהדמויות שלנו כמובן הם המיז המפורסמים, ויאללה, אתם יודעים, אני כבר מראה לכם איפה אני נמצא, איפה הייתי, אני מקווה שאתם נהנים, תרשמו איזה תגובה או שניים פה שאני אראה שהכל עובד. מי שמצטרף אליי, אני צביקה, מנהל קהילת נינטנדו ישראל, וכן, אתם רואים את האיש שלי, אתם רואים את תומודאצ'י לייף, בואו נקטין רגע את עצמי כדי שתבינו, אני אספר לכם בדיוק על מה המשחק הזה, כי הוא באמת מטורלל ברמות היסטריות. מה שאני עשיתי, אני לקחתי שמות של חברים, הכנסתי אותם לאי שלי, ואחרי זה הקטנתי אותם וקיבצתי אותם, והם התחילו להתאהב אחד בשביל, זה סימס על סטרואידים, אבל בקטע מטורלל, ובינתיים אני גם פותח את הצ'אט שלכם, כדי שאני אראה שאתם פה, שימו איזה לייק אם אתם כבר נכנסתם, אני מקווה שהסופה שעובר עליכם בסבבה, גם החבר'ה ששומרים יוכלו לראות הקלטה אחרי זה של הסיפור הזה, כי אני מעלה את זה כמו תמיד לטיוב. אז יאללה, אנחנו נגיד רק דבר אחד, זה בשיתוף כמובן נינטנדו ישראל, שנתנו לנו את האפשרות לשדר לכם את זה, אז באתר שלהם זה המשחק כרגע, 299 שקלים לעותק פיזי ו-275 לעותק דיגיטלי בחנות הישראלית. זהו, יאללה, עם מי אני פה? עם מי אני פה היום? מי יצטרף אליי לשידור באי בודד בעולם של תומודאצ'י לייף? בואו נראה מי פה איתי. אז הרצל כבר איתי פה, איזה כיף שבאת הרצל, ברוכים הבאים. ויאללה, אני רואה את הצ'אט שלכם, אני איתכם לגמרי, כאילו בכל השידור הזה, ואני עם תומודאצ'י במקביל. בואו ניתן לכם כמה מילים על מה שאתם רואים פה. בתכלס, אתם רואים את המשחק שעה אחרי ההתחלה שלו. האיש שלנו מורכב כרגע מבתים שבהם אני הגדרתי מי יבוא לגור בהם. אז כן, אתם יודעים. וגם שמות, כל מיני שמות שיכול להיות שאנשים שמכירים או לא מכירים את עצמם פה יופיעו, וזה בסדר. מיה קיבלה ממני לפטופ. זה מה שהיא עושה עכשיו, היא פשוט גולשת באינטרנט, ומאז שהיא קיבלה לפטופ, אגב, היא פשוט נעלמה לה, היא כאילו, היא לא איתנו, היא פשוט בלפטופ כל היום. יכול להיות שהייתי צריך להביא לה משהו אחר. יש עוד בן אדם בשם דניאל, אני הבאתי לו מצלמה, אז מדי פעם רואים אותו מסתובב, וממש לפני כמה רגעים עשו פה שיפוץ לאי הזה. אז איך זה עובד? בגדול אתם בייביסיטר של כל החבר'ה פה, אתם גם בונים להם את האי, אתם מטפלים להם בבעיות. בואו נראה מה דניאל רוצה, אתם יכולים לראות פה למעלה שיש כזה סימון. עכשיו, מה ההבדל בין זה לבין נגיד המשחק האי האחרון ששיחקתי, פוקופיה לצורך העניין, שגם שם יש אי אחד גדול. אתם לא מזיזים את הדמות, אתם רואים, אתם מזיזים סמן, יש גם מצב אכבר פה, אז לפי מה שאני זוכר, כן? אז יש איזשהו עניין גם עם הסוויץ' 2, אבל אנחנו משחקים כרגע רגיל רק בשביל הפואנטה עם הג'ויקונים. אז בואו נראה איך זה עובד. נכנסנו לבית של דניאל, שכמו שאתם רואים הוא ריק ומשעמם. Good evening. והוא מדבר. חבר'ה, משחק בסוויץ' שמדבר, כן. לדניאל יש בעיה, אנחנו נלחץ על הבועה הזאת ונראה מה הוא רוצה, והוא אומר, תשמעו, אני לא נראה טוב, אני לא נראה טוב. הוא התאהב במיה עכשיו, אגב, שזה האיש שראיתם עם הלפטופ לפני שנייה. ואין לנו בגדים לשים לו, אז אתם יודעים מה, בואו נלך לחנות. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה די מצחיק, המשחק שואל אתכם איפה אתם רוצים, איפה אתם ממוקמים בעולם, ואז המטבע שלכם והמדינה שלכם היא על בסיס זה. אז אין שם ישראל, בחרתי אירופה וקיבלתי יורואים. בדיעבד אולי הייתי מעדיף דווקא שזה יהיה בדולרים אמריקאים, אבל סתם אני אומר לכם את זה שתכירו. ועכשיו אנחנו בגדול קונים, בוא נקנה לדניאל איזשהו פריט לבוש מעניין. מה אתם אומרים, נשקיע בו עם איזשהו משהו מצחיק? ניתן לו את המונסטר קסטום הזה. אני חייב את זה, זה ענק. טוב, השקעתי $56 בחליפה של מפלצת, הוא לא הולך לאהוב את זה, אני כבר אומר לכם. עכשיו תראו איזה קטע מגניב, אני רוצה להביא לדניאל את
הוא בשלב מסוים מנסה לקחת את זה ממני. אתם מבינים את הטרלול, אתם מבינים, זה רק ההתחלה, חבר'ה, זה רק ההתחלה. בואו ניתן לו את זה, נפסיק להתעלל בו, הוא עובר למלתחה והוא הופך להיות מפלצת. הוא אהב את זה, אוקיי, זה טוב. עכשיו, יש פה איזשהו עניין עם ללטף בני אדם, אני יודע, זה נשמע מוזר, זה חלק מהטרלולים. קיבלנו על זה בוכתה של כסף, אגב, הוא כנראה ממש אהב את זה. בואו נראה מה הוא When I אומר. talked to Motek about a princess, מותק, we זה both הוא got נתן super כינוי into it. למיה, ended up שזה האישה השנייה באי, ובעצם הוא קורא לה מותק, אוקיי, כי אני הגדרתי לו, הוא שאל אותי איך לקרוא לה, ואני הגדרתי לו את השם הזה. אבל הוא מתכוון למיה, יש מישהי בשם מיה. אז מה אתה עושה? אוקיי, לבלתי לי רגע, הוא מצלם כלום, פשוט תוציא את המצלמה. אחלה. אוקיי, אז I think Motek דניאל would get a יושב kick פה out of this photo. ומחפש את עצמו עם המצלמה שלו בבית, שזה נחמד. עוד משהו שאני יכול להראות לכם זה שיש פה דברים באי וכל הזמן בונים עוד מבנים. אז לדוגמה עכשיו זה הסופר סלש מסעדה של האי, אז נגיד אני רוצה לקנות עכשיו דברים, אני פשוט קונה כאילו 5 דברים, שם את זה אצלי באינבנטורי, אני סוג של הכל באי הזה, אני סוג של אלוהים או... וזה למה רציתי להתחיל את השידור הזה מהנקודה הזאת, כדי שאני אדע לספר לכם איך הפונקציונליות, שוב, הבסיסית, כי אנחנו משחקים רק שעה במשחק, עובדת. אז יש לנו גם דיירים חדשים, מיני אחת מהם, זו הדיירת הכי חדשה למען האמת. היא בטח תגיד לנו שהיא רעבה, כי היא לא אכלה עד עכשיו. אוקיי, היא חשבה הרבה ויש לה כאב ראש. אוקיי. מה קורה? מה זה? מה קורה? יש פה טיימר. אוי לא. הצלחתי? הצלחתי, לא? זה היה שם, לא שמתי לב שהיה שם טיימר. אז אנחנו מקבלים נקודות על המיני גיים הזה עכשיו, הנקודות פשוט מומרות באותו רגע ליורואים, כמו שראיתם שם. Put in the work and live your life to the fullest. It's a cliché, but you really do only live once. אחלה. המשחק מדבר בהכל, זה הכל דיבורים, כי זה כל כך לא אופייני לעולם של נינטנדו שזה פסיכי. אז אני רוצה להראות לכם משהו שאפשר לעשות עם הראש שלה. כן, שמעתם נכון. וזה ללטף את הראש, שזה באופן מפתיע מביא נקודות. זה ממש מסדר לה את הראש. זה טרלול. וכן, מביא לנו עוד קצת כסף. אז אם אנחנו צריכים כמה דולרים, כל מה שאנחנו צריכים זה לחפש תושב של האי ולתת לו זה. עכשיו, יש פה באמצע מה שנקרא Wishing Fountain. זה מבנה, זה אחד המבנים הראשונים שאתם מקבלים. זה מבנה שאתם מעמיסים עליו את הנקודות שקיבלתם, ואז כל האי שלכם עולה שלב. אז במקרה הזה לדוגמה, האי עלה שלב, הוא הגיע לשלב 3, ואנחנו יכולים לבחור מתנה חדשה שנוכל להכניס לאי. אז לדוגמה, אני יכול כבר להגיד שאני רוצה מתישהו לתת למישהו פה כדורגל. אני יודע שזה מוזר לגמרי מה שאני מראה לכם. חבר'ה, זה משחק אחר מכל מה שבאמת הכרתי עד היום. זה משהו אחר לגמרי. אז ברגע שיהיה לנו איזושהי דמות שתעלה רמה, אנחנו נוכל לתת לה את הכדורגל הזה. זה נראה שלוי הלך לישון. יש לנו פה את החנות בגדים. אין לנו חנות עדיין לעיצוב הבית. אז תכף גם נראה את זה. ואגב, כל מי שמצטרף אליי, חבר'ה, כיף שבאתם. זה גם מוקלט וגם כמובן בכל הערוצים. אתם מוזמנים לרשום איזה מילה בצ'אט, אני מבטיח לכם שאני אתייחס להכל. הופ, המפלצת יצאה מהבית בלילה. What was I doing again? מה הוא הולך לעשות? הוא לא מכיר את הילדים שלו, אני כן הגדרתי שחלק מהחבר'ה פה שמסתובבים עם הילדים שלו. אז תכף נראה איך זה קורה. יש לנו אפשרות להוסיף דייר חדש לאי. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים להוסיף... לא, סליחה, אנחנו נצטרך לבנות חנות, ואז זה ייתן לנו כנראה להביא את הדייר הנוסף. פה אתם ממש יכולים לראות את כל הדיירים שיש לנו. יכולים לראות את הגילאים שלהם, שזה אגב ניתן לשינוי. זאת אומרת, אם אני החלטתי שמישהו ילד, אני יכול אחרי זה לשנות לו את הסיפור הזה. למה? אוקיי, הוא גבר שרוצה לצאת עם אישה, למרות שהוא בן שנה, שזה קצת מצחיק הסיפור הזה. אפשר להגדיר את הפרונאונס שלו.
את איך הוא My מדבר, name is Lady. My name אני יכול להפוך אותו My למפלצת. name is אוקיי, אפשר גם קאסטום, ממש להגדיר את האופי של ה... רגע, אני לא רוצה שהוא ידבר ככה, אני מעדיף שהוא ידבר... רגע, לא זוכר מה עשיתי פה. My name is אתה Lady. מדבר רגיל. אפשר גם למחוק אותו, ופה אפשר ממש להגדיר הכל. פשוט אפשר להגדיר כאילו את הגוף שלה, אם אנחנו רוצים לדוגמה שהיא תהיה גבוהה יותר, נמוכה יותר, בהנחה ופה היא ילדה, שזה מה שאני מתכוון שהיא תהיה, אז יכול להיות שאני טיפה רוצה להקטין אותה מבחינת הגודל. זה נראה לי סידר את זה עכשיו? זה סידר את זה. הוא עם פיג'מה, אני לא יודע איך הוא עם פיג'מה, אני לא קניתי לו פיג'מה. צריך לבדוק את הסיפור הזה. עכשיו, המשחק מסדר את עצמו עם הזמנים של היום האמיתי. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו נמצאים בזמני יום אמיתיים של לילה, אז גם במשחק הם ביחד פה בלילה, הם עושים משהו פה. מה קורה פה? מה זה? זה יכול להיות מצחיק. יכול להיות שהילדים הלכו לישון. מה? היא עשתה? אני לא ראיתי מה היא עשתה, אבל... שמתי אותם אחד על השני, אז אפשר לעשות גם את זה במשחק. אומייגאד, היא נבלה ממפלצת גדול. מה? מה היה פה עכשיו? מה היה פה עכשיו? מה היה פה? מה הלך פה? הוא התחפש למפלצת, הוא עשה לה טבור וברח? וואט? היא כאילו בהלם? אוקיי. איזה טרלולים. בואו נראה מה קורה בחנות בגדים שלנו. אז יש לנו קצת חליפות. יש לנו חליפת אירובי, מה אתה אומר? ניתן לה את החליפת אירובי הזאת? יש אותה אגב בצבעים שונים לדעתי. את זה ספציפית אין, אבל אפשר ממש לשים להם חליפות בצבעים שונים. בואו נראה אם מיה רוצה לעבור לחליפת אירובי. Do you need me? כן, אני רוצה להביא לך מתנה, אז בפונקציונליות פה אני ממש זורק עליה עכשיו, נגיד, מתנה, אז בואו נראה אם היא רוצה את החליפה שלה. קצת מוזר, כן, כל סיטואציה, אבל ראיתי שעשתה לנו ספורט, אז יאללה, בואו נראה אם זה יעבוד, אוקיי, היא עלתה עכשיו רמה, זה מה שרציתי להראות לכם. אז היא עלתה רמה, אנחנו בוחרים איך לפנק אותה. אחד מהדברים שאפשר לעשות אגב, אני לא יודע מה זה עושה. זה ספרי שהופך אותה לילדה, אבל אני לא מבין. למה צריך את זה? כי אפשר גם בהגדרות להפוך אותה לילדה. לא הבנתי את זה כל כך. אז אפשר להביא לה את הכדורגל, למרות שאני רוצה להפוך אותה לסוג של חנונית כזאת, כי יש לה כבר את המחשב. או שאפשר לתת לה תכונת אופי חדשה. זאת אומרת, אני יכול ממש להגדיר פה כרגע שהיא, לא יודע, תוכל לעמוד בצורה חדשה, היא תוכל לעשות תנועה מסוימת כל הזמן. אני עוד לא החלטתי מה הכי שווה, אבל לדעתי באמת הכי שווה לעשות... זה יכול להיות מצחיק האמת. זה יכול להיות מצחיק. יש פה ממש כאילו, יש פה הרבה דברים. חוץ מזה שאתם יכולים להגדיר את התכונות אופי האלו, אפשר גם להגדיר לה expressions חדשים, שכשקורה משהו, אז היא תעשה משהו, היא תגיד משהו, במקרה הזה. שזה יכול להיות גם טקסט שאתם מגדירים. זאת אומרת, יש פה איזשהו, יכול ממש להתאים פה הכל, זה פסיכי לגמרי. אז מה אתם אומרים? נראה לי נהפוך אותה למוזיקאית? לא, אנחנו נשאיר את זה לדייר הבא שיבוא, הוא יהיה מוזיקאי. אני חושב שאנחנו ניתן לה האמת איזשהו קווירק מצחיק כזה, משהו נחמד כזה, שהיא תעשה איזשהו קראטה או משהו. מה זה won't greet others? אפשר לעשות שהיא פשוט לא תגיד שלום לאף אחד. ומה זה אומר? זה איך שהיא עומדת, שהיא כאילו... זה יכול להיות מצחיק. טוב, בוא ניתן לה. יאללה. עכשיו אנחנו נראה אותה, אני מניח, רוקדת כל היום.
אוקיי, I feel like I got one step closer to my true self. מה שתגידי. כן, כן, זה מה שידעתי שיקרה. אז במקום לתת לה איזושהי מתנה פיזית מוחשית, מיה הולכת לרקוד לנו כל היום. איזה נחמד. זה נחמד ומצחיק באותה מידה, אני לא יודע מה זה יותר, נחמד ומצחיק. אוקיי, אז נראה שהיא בסדר. מה שכן, יש איזושהי התראה פה למטה. אני חושב שזה ממנו. אם הוא ישן, אז מה קורה פה? מה, אני יכול לראות את החלום שלו? אוקיי. אז שוב, זה הרגע שבו אני רואה דברים חדשים. וואו, אוקיי. הוא אמור לאסוף את הדברים האלו? הוא אמור לקחת את הדברים האלו? זה פוגע בו? מה קורה פה? איזה טרללת מטורללת. משהו אמור לקרות? הוא אמור להתעורר? אני אמור להעיר אותו? יש לו פה מחברת שרשום עליה לאו. נראה כמו, משהו שנראה כמו בול עץ. מה לכל הרוחות קורה בדבר הזה עכשיו? זה לא נראה, זה כאילו משהו חלם עליו אולי? אולי זה רמזים למשהו שאני צריך לה... מה זה? זה בול עץ? מה זה? מה זה? זה מתכזה, מה זה? מה זה? If the ceiling of my childhood home wasn't so low, there's no telling how tall I would have become. אוקיי. הוא ממש מדבר פה על דברים. מעניין. טרללת, הוא התעורר מזה. היי, זה What פה. was that about? זה פה. The dream manifested treasure. אוקיי. אז משהו הגיע מהחלום? אין לי מושג מה הסיפור. אוקיי, אז יכול להיות שיש איזשהו... Oh, יכול להיות What's שהוא up? ירצה לקבל את זה, כי אני בגדול קיבלתי עכשיו מתנה שהגיעה מהחלום שלו, וזה מין כף למזיגת רוטב מייפל? אתה יודע שהוא יבין מה זה. הוא לא יבין מה זה, הוא לא אוהב את זה לדעתי. מעניין אם הוא יכול... you don't need to be perfect. מעניין אם הוא יכול להחזיר לי את זה עכשיו. אוקיי, אז יש איזשהו אייטם קטלוג של הכל. הוא משחק עם זה או משהו. Huh. I see. רגע. רוצים שאני אסתכל על האייטם קטלוג. אוקיי, אז אני נכנס לאייטם קטלוג. פה יש את כל הדברים. אוקיי, יש לנו 8 מתוך... מה? אני אשכרה... זה כל החפצים במשחק? זה לא הרבה. אני מאוד מקווה שיש יותר מ-16 חפצים. קווירקס 74 זה נשמע יותר הגיוני, אבל יש אוצרות. יכול להיות שחפצים הרגילים מוגבלים בכמות. אוכל, אין לי את כל 465 פריטים האלו, ואין לי 8,356 פרטי לבוש. מה? Maple syrup tap. A bucket and a half of fun. למה הוא משחק עם זה? מה הולך פה? אוקיי. עכשיו זה נראה שמיני רוצה אותנו והיא במצב מוזר. מיני נפלה. בוא נביא מישהו שיעזור לה. מי יכול לעזור למיני? נביא את לוי נגיד? אני לא יודע אם הוא ייתן לי להוציא אותו מחוץ לבית. Huh. Good evening. אתה יכול לבוא לעזור חבוב? Whoa. טוב, אם אני כבר מלטף את הבן אדם, אז אני אלטף אותו כדי שהוא יירגע. אבל אני יכול לקחת אותך רגע, לעזור למישהו שנפל ולא קם, שנפל ולא יכול לקום. What's אני this? פשוט... Whoa there. לא, זה לא ככה. אז אני חושב שאנחנו פשוט נסתכל, אם יש עוד מישהו, אנחנו פשוט נקרא לו אימן, אז אנחנו
כן, נראה לי שהיא יכולה לקחת אותה, כי היא עדיין רוקדת פה. וואי, אנחנו טרללנו את הדמות בטירוף. Are you alright? הנה, היא תעזור לה. היא תעזור לה לקום. I see. This is gonna take a lot of elbow grease. I just cleaned my elbows. מה הולך פה? אוקיי, הם לא מכירות I אחת את vowed to השנייה, return the favor one day. אבל What a אני כן relief. הגדרתי You're okay. בהתחלה שהיא הגיעה, שהיא הבת שלה. אז הם בינתיים באותו ראש, אבל תיאורטית הן אמורות להיות אמא ובת. מתישהו זה אמור לקרות. אני מניח נגלה את זה. בואו נראה אם הווישינג פאונטן שלנו, זה נראה שהיא מתמלאת לעוד רמה. אז הרמות פה בווישינג פאונטן עולות מהר בהתחלה. וכשהן עולות אתם מקבלים את הוויש, ואז אתם יכולים להביא עוד מתנה לאיש שלכם. וזה נראה יש מתנות שאין לנו, זה נראה שיש מתנות שאין לנו. הגיטרה כבר הבאתי. יש DVDים שלא ברור לי מה אני עושה איתם כי אין לי טלוויזיה, אבל אני צריך להביא אותם עוד מעט. טוב, שאחד מהעמים יעלו רמה, אנחנו נוכל להביא להם את מה אתה רוצה... Let's play Zoom quiz together. זום קוויז, אוקיי. מה שתגיד, אחי. מה הייתם בזום? Here's your first zoomed in item. אוקיי. What do you think it is? מה זה יכול להיות? צ'ורוס זה לא סייף אולי? ואני לא יודע מה זה ג'ינג'ר סנאפ. The answer is safe. אוקיי. זה נראה כמו Next, סייף. your second וואו, אשכרה zoomed in הצלחתי את item. זה. What do you think it is? אוקיי, זה עוגה? אומלט זה לא? וואו, זה יכול להיות פוסיל, אבל אני אלך על הפייסטרי, The זה נראה answer לי is זה. Ammonite No! fossil. איזה באסה. קיבלתי משהו מזה? אתה מפנק אותי? Hey, you can't win them all. אוקיי, היה איזשהו, הוא נותן לי משהו. נייר טואלט. נותן לי נייר טואלט. אני כאילו, מתישהו ישתמש בנייר טואלט הזה? לא ברור. דניאל, אתה מכיר את הילדה שלך? אתה יודע שיש לך ילדה? We haven't met yet, have we? אוקיי, עכשיו אתה My יודע name is שיש לך Daniel. ילדה? Hey, Daniel. I'm in זה המשחק, חבר'ה, זה מהות המשחק, זה כאילו, הכל פה How about דינמיקה Flavor כזאת של אנשים. Favo, Mini, Intact Bonnet Shoe Roxy. אוקיי, הוא מספר לה על מיה בעצם? הם כבר acquaintances. זה נראה שיש לי כסף, זה נראה שעוד שנייה אני כאילו... כולם בחוץ? מה היא רוצה? אוקיי, היא רוצה ללכת לדניאל, אבל דניאל מדבר עכשיו עם מישהו. Good evening. Hi, Mia. And that's the Twindoodle at Sepple Pack. Frenchie. אוקיי. יש איפשהו קוויאר, והם כנראה... הם עברו לגרייט פרנדס כבר. Yeah. אוקיי. Well, יש פה איזשהו מעגל כזה שהוא... מעגל משולש של חברות. מה קורה פה? הם יושבים כאילו על הדשא. עכשיו נגיד, מה שאני אוהב בנינטנדו זה שזה נגיד באמת משחק שהוא כמו שאמרתי משפחתי, מצד שני כישראלי שיכול להיות ייתן את זה לקטנטנים שהם לא בגיל שהם מבינים את האנגלית, זה אומר שפה, וואו, אוקיי, אם אני אשים אותו פה, תראו מה קורה שם בגרף למעלה. ניתן להם לסיים את הדבר הזה ואז נראה מה קורה. סתם מעניין אותי לדעת אם זה יעלה אותי עוד שלב. לא, אבל זה סתם עניין אותי לדעת אם זה כאילו... אין לי עוד מתנה, נכון? אז חנות בגדים כבר ראינו, סופר כבר ראינו, בוא נסתכל רגע לראות אם אחד מהחבר'ה פה רעב.
והלוי הזה If only שמסתובב someone פה. else would join me. אוקיי, הוא רוצה חברים. אבל Something אני גם you רוצה need. לראות אם הוא רעב. זה נראה שהוא רעב, לפי אם אני לא טועה. ואנחנו גם לא יודעים אם הוא אכל... זה לא נראה שהוא אכל כלום אי פעם. אז אני אנסה לראות אם הוא יאכל את הביצה הזאתי. Yum. וגם באותו זמן שאני נותן לו אותה, אנחנו נראה אם הוא אוהב את זה או לא, שזה גם משהו שאתם תצטרכו ללמוד. כן, הוא היה רעב. הוא היה מאוד רעב, הוא היה לאפס, כאילו מבחינת רמת רעב, כי הוא אוהב את זה. זה משהו שהוא אוהב, אבל זה לא לאו. יש לו גם אהבות, דברים שהוא עוד יותר אוהב. אז אנחנו נעשה ניסוי נוסף, אנחנו ניתן לו את הסושי, ונראה אם ילד ים. בגיל שנה אוהב סושי, כי זה בכלל יכול להיות מצחיק. וואו, זה מילא אותו מלא. זה מילא אותו מלא. כמה לייק? לייק, אוקיי, זה מעל ביצה, הוא אוהב את זה יותר מביצה. אחלה. גם קיבלנו על זה כמה שקלים. עלינו מעל 400. אוקיי, עכשיו אני לוקח אותו לדבר עם מישהו, כי אני חושב שהוא באמת... צריך לצרף אותו פה למעגל החברתי הזה. הוא לא נראה לי כאילו Hey, מוכר כל nice to כך, meet you. אותה הוא לא מכיר I'm עדיין, Lady. Lady. I'm Minnie. אבל מעניין מה אתם, מי שקנה את המשחק הזה, כן הגדיר בשמות שלו. That dancing game אז on הם the עכשיו front. עושים סוג של היכרות. Dancing game watch Odalga Fest. וזה נראה שזה עוד בסדר ביניהם? seems like mine. זאת אומרת, יש פה איזושהי היכרות שלהם. יש פה איזשהו מפגש פסגה כזה של כולם. אין לי מושג מה יצא מזה, חבר'ה. אבל מי שמצטרף אליי, חבר'ה, מה שאתם רואים עכשיו זה המשחק הכי חדש שיש לנינטנדו. הוא הושק ממש אתמול, ואנחנו מנהלים פה איזשהו אי עם דינמיקה חברתית כנראה מאוד מיוחדת. וזה יעלה, לדעתי זה יעלה אותנו עוד רמה. אוקיי, זה כבר מעלה אותנו לרמה 5. מעניין אם בשלב מסוים זה יתחיל לעשות פה דברים אחרים בעיר. בואו נראה רגע. אוקיי. את הדבר הזה פתחנו. יש פה עוד דף? יש פה עוד דף. יש פה דף עם חרב? זה חרב? אוקיי. בואו נשים את הריקודי רחוב. זה DVD, אז אין לי מושג איפה הם ינגנו את זה, אבל אני אביא את זה למישהו. מעניין אם הם פשוט יופיע להם טלוויזיה בבית. או משהו בסגנון. אז פה נראה שלוי רוצה מאיתנו. מה אתה רוצה? אוקיי. אוקיי. זה לא... מה? היי, מה זה? איפה הסוויץ'? מה זה הסוויץ'? קח את הסוויץ'. הם גונבים את הסוויץ'. זה סוויץ' V1. זה נדיר. מה, הייתי צריך לקחת את הסוויץ'? יכול להיות שהייתי צריך ללחוץ כדי לקחת את הסוויץ'? מה היה פה עכשיו? אני מטומטם? יכול להיות שהיה פה מיני גיים ואני הסתכלתי ולא לחצתי? מה זה היה עכשיו? איזה טעות? איזה פספוס? אני די בטוח שפספסתי נינטנדו סוויץ', אני די בטוח שהיא צריך ללחוץ שם על משהו. הוא כאילו הולך לברות עכשיו בדבר הזה. הבנתי. בסדר. מעניין מי יגור פה מעבר לתעלה, זה די שם אותו באמצע שום מקום. אוקיי, אז פה הולכת להיפתח מתישהו. two sets of friends. two sets of friends. אז רגע, יש פה עניין. אם אנחנו נפתח סט נוסף של חברים, אז פרנדס כבר יש לנו, אבל אין לנו שני סטים של פרנדס. אז מסתבר שאם אנחנו ניקח את הבחורצ'יק הזה, ונתחיל לחבר אותו עם כל מיני חבר'ה, like-minded, strangers, תשב איתה, אתה תהיה החבר שלה. לאן אתה הולך? כי יהיה לך הביתה. בוא נראה אם אנחנו יכולים... הם כבר פרנדס, אז אני מעדיף שהוא יהיה ה... אני צריך שהוא יהיה משהו. אין לי מושג אם מה שאני עושה עכשיו יפריע להם לדינמיקה.
בגדול אין לי מושג מה באמת Hey, המשמעות nice שלה. to- Hey, I'm Mia. אבל הם סטרנג'רס, אז לפחות הם לא יהיו סטרנג'רס יותר, ואני הגדרתי שהוא יהיה הבן שלה, אז So first, כנראה שזה עוד לא קרה. thanks for that. טוב, הם מפנקים אותי בינתיים בקצת כסף. אני כן רציתי Congrats, Pimolento. לראות אם הוא רעב. Something on your mind? כן, אתה לא אכלת אף פעם. זה נראה לי חשוב. תאכל משהו, אח שלי. Yum. בוא נראה אם בגלל שהוא בוגר אז יהיה לזה פחות סובה. אוקיי, הוא אהב את זה. יותר מביצה. זה נראה שהביצה זה משהו שהוא... הוא בסדר, אבל הוא אהוב, אבל הוא לא אהוב כמו הפריידי, כמו הסושי, שזה מאוד הגיוני. יש לנו, מסתבר, גם עוגיות. Yum. אם הוא אוהב עוגיות, זה הכי זול, אני אקנה את זה פשוט. זהו, מילאנו את הבן אדם. אוקיי, הוא הכי אוהב עוגיות. והוא על הרמה. שזה אומר שאפשר להביא לו משהו. אני מתלבט עם להביא לו את הסטריט דנס עכשיו. אבל זה נראה שיש לנו גם DVD של ריצה. בוא נביא לו את הסטריט דנס. יכול להיות מצחיק. אוקיי, מה אתה הולך לעשות עם זה? מה הוא הולך לעשות עם זה? Thank you. מה thank you? אתה הולך לרקוד? הבאתי לו DVD של איך לרקוד. אין לי מושג מה הוא הולך לעשות עם זה. אני כן רוצה לראות אם אני יכול לקדם פה חברות עם לוי, כי הם acquaintances. Okay, Mia. הוא יצטרך לחכות שמישהו יצא. סבבה, הם עדיין ביחד. מה שכן, נראה לי שהיא רעבה. אוקיי, יש לנו פה הזדמנות להיכנס לחלום שלה. אוי, לא, היא התעוררה. וואי, הכלוב הרג הזה, הבית המוזר הזה שהיא ישנה בו, מזכיר לי את בית מלון שישנתי בו. באסיה, שהיה לי כלום בחדר, לא, היא לא נרדמה, כאילו, אני מעיר אותה כל פעם? מה קורה פה? בוא ניתן לה אז לאכול. אם היא כבר לא נרדמת. לכי על ביצה, את אוהבת חביתה? ביצת עין. אוקיי, היא אוהבת את זה, זה לא מילא אותה כמו שאנחנו רגילים לראות עם סושי. והיא עלתה לבל, שזה אחלה לנו. אנחנו גם שוחים בכסף. ניתן לה כדורגל? בוא ניתן לה בועות. ניתן לה שתעשה בועות. בוא נראה עכשיו, יצא לי בועות בכל האי. Thank you. רגע, אבל אני לא סיימתי להאכיל. אני לא סיימתי לתת אוכל. אוקיי, עכשיו אני אצליח. נראה לי שתפוח לא ניסיתי על אף אחד עדיין. והסושי נגמר לי, אנחנו נצטרך ללכת לקנות סושי. אוקיי, התפוח באופן מפתיע כן ממלא. ואני זוכר שזה היה זול, אז אולי זה מה ששווה לקנות פה ב... וואו, אף אחד לא רואה ביצים שם. אף אחד לא אוהב פרייד אג. אני לא רוצה לתת לה עוד מתנה, אבל ניתן לה עוד גייה ונגמור את הסיפור הזה ונראה מה היא עושה עם זה. לא, זה כמעט, אני צריך לתת עוד משהו. יאללה, זה האחרון.
זה הדבר היחידי שלדעתי נשאר לי גם. בואו נראה אם זה ייתן איזשהו משהו שלא ראינו עדיין. יש, זהו, היא מפוצצת. זהו? קיפלנו? אוקיי, אז הוא עדיין מדבר איתה, אני לא יודע מה טיב היחסים פה. אבל זה עדיין לא פרנדס, אז החנות לא נפתחה עדיין. הפאונטן כבר אפשר לדעתי לקבל את הדבר הבא. בואו נראה איך זה עובד. וואו, אוקיי, אנחנו כבר level 6. זה נראה שיש לנו שם משהו חדש. זה נקרא wishes, אתם בטח רואים את זה. בואו נראה מה זה ה-wishes הזה. מה זה wishes? אבל יש לי wishes. זה wishes, אוקיי. אז אני יכול לפתוח פה משהו? בואו נהפוך מישהו לשרירן. עם ה-DVD הזה. מה קורה, אלמוג? ברוכים הבאים, לילה טוב, אחי. מוזמן ללחוץ גם על הלייק אם אתה פה. אנחנו משחקים את המדאצ'י לייף, קוראים לזה? המדאצ'י לייף. די בהתחלה. יש כבר כמה בתים פה, יש כבר איזה 4 דמויות שחפשות את עצמם בבית. ואני מנסה כאילו לעשות את הדברים המצחיקים. יש פה די הרבה כאלו. הוא כרגע נמצא בסוג של טרללת, כמו שאתה יכול לראות. I want to be friends with Minnie. אוקיי, תהיה חבר שלה, What מה should אתה we רוצה talk מהחיים about? שלי? אוקיי, אז What did עכשיו you הוא have שואל in אותי על מה הוא ידבר איתה. אז אולי אני יכול להגיד לה, לדבר איתה על דמות אחרת שיש באי, שקוראים לה נגיד לוי, שזה דמות של הילד, שגם ככה רציתי שיהיה משהו עם הילד הזה. אז בוא נראה אם זה יעשה משהו, זה יכול להיות מעניין. Got it. I'll go talk to her about עכשיו, Levy. הוא מכיר את לוי, הוא כאילו דיבר איתו, אז מה יהיה, אם הדינמיקה תהיה באמת על בסיס הישות הזאת שנקראת לוי או לא? Good evening, Minnie. Do you feel like talking about הוא כאילו אמור להיות אח שלה. Levy? Sure. So, fun fact. Levy and I hang out from time to time. וואלה. Oh, I'm jealous. מעניין אם זה באמת want to קשור hang out לדמות too. Sure. You're more than welcome to join us. I guess this makes us buds תראו, now. זה כמו Welcome to our קאצי. new friendship. Haha. Thanks for אז הוא having עכשיו me. יהיה פרנדס איתה, Happy ואז to אני יכול be לקבל here. את החנות... אתם מבינים איזה אנוכי אני חושב ב-achievements. אני חושב ב-achievements, לא ב... וואלה. מעניין אם היה אופציה שזה לא היה עובד. Good friends, אוקיי. היא אמורה להיות הבת שלו. You can make me's interact in new ways by adjusting what they call each other. אוקיי, זה מה שאמרתי לכם עם השמות. אני לא יודע אם... עשיתי את זה כבר, עם מותק וזה. אני לא יודע אם אני רוצה את זה פה, אני פשוט אקרא לזה, אני אשאיר את ה... Who knew Levy would bring Minnie and me together? I'm glad Daniel has the same quirky interests as me. אני משאיר את השמות שלהם בינתיים. אני לא משתמש בכינויים. כי כבר פשוט עשיתי את זה. אני לא רוצה לבלבל לגמרי את עצמי, גם ככה יש פה הרבה דמויות. מה זה היה? מה זה? מה זה? הפעם אני לא מפספס כלום. אני רוצה את זה, תביא את הבקבוק הזה כבר. מה זה שם, ניו יורק ברקע? אומייגאד, זה היה גדול. רגע, תביא לי את זה, איפה הוא? איפה הבקבוק? מה, עוד פעם לא לחצתי על משהו? Heya. היה. מה היה? רגע, יש לי כבר 2 סטים של חברים, לא? כי היה אמור להיבנות הדבר הזה. מה מיה רוצה? למה תמיד יש לה איזשהו משהו על הראש? כחול נייבי.
Huh. Good. Good evening גם לך, גברת. I can't explain it, but Mammy is on my mind. אוקיי. נראה שאת אוהבת אותו. אז מה I מזה knew השני? it. I'm in love with Mammy. I want to shout it from a mountaintop. I'd love to go on מרגש, a date מרגש with Mammy. לגמרי. גלויה בבקבוק, כן, לגמרי, אחי. מה היה רשום בגלויה שמצאת, אבל? זה נראה שהיא מתאהבת בו, אבל אני לא יודע אם הוא מתאהב בה, אז צריך לראות מה I עושים עם like האירוע Mammy a הזה. lot. אנחנו הבנו את זה. למה היא רעבה? לא הבאתי לה לאכול לפני 10 דקות? אני לא חושב שנשאר לי אוכל. אנחנו נצטרך ללכת לקנות אוכל, כי זה נראה שהחבר'ה פה מתחילים להיות רעבים. Welcome. וזה לא נראה שיש פריטים חדשים. שמתי עכשיו איזה Thank you 100 very יורו על much. אוכל, רק כדי שאני לא צריך לחזור לחנות הזאת. בוא נראה מה להביא רוצה, כי גם הוא מתוספח כנראה. Huh. Good evening. וואלה, מעניין מה היה כתוב, בטח היה שם This איזה place מכתב doesn't של... really match my vibe. Can we change up this room's look? כן, אני רוצה לשנות את הלוק של החדר, אבל אין, איך? או שיש? הופה, חבר'ה, נפתח המקום שמאפשר, הנה החדשות, יש. We interrupt to bring you some סוף סוף breaking אפשר news. לראות. Here's what's happening on our island. A renovation center has officially opened on Pocopia. ב-2007 אני The שכבתי local בבוץ TNC בלבנון, Reno אחי. Home Supply sells interior sets, which can breathe new life into residents' homes. Hopes אוקיי. are high that this will raise the quality of life for island residents, or at the very least, brighten things up a little. Thanks for watching. I'm יאללה. Lady. בוא תן לי את ה... אני רוצה לראות את הבית, תן לי לראות את הבית. Welcome. או וואו, זה יקר. הייתי צריך לחסוך את הכסף שהוצאתי עכשיו על $100 על האוכל. אז יש ממש סטים של אינטיריור, זאת אומרת, כנראה שזה... זה גם כל יום שני יהיה כאלו סטים? אוקיי. אז אני חייב סט, אני לא יכול... אני מניח שאני יכול גם באופן אישי. זה ממש מגיע, תשמעו, זה ממש מגיע עם הכל, זה הרגע. מה זה, מוסך כאילו? וואו, זה מטורף. מה זה, סט מטורף. תקשיבו, קודם כל זה יקר טילים מבחינת המשחק, כן? וגם זה לא נראה שיש פה בתים... אוקיי, אז מי רצה? לוי, נכון? לוי רצה? אז יש פה איזה משהו עם דינוזאורים? סתם מעניין אותי כאילו לדעת כמה הם הלכו הארדקור עם הדבר הזה. וכמה וואי, איזה חדר. יואו. תשמעו, זה חדר לבת, אני קונה את זה, אני יודע שזה כאילו נשמע מגוחך כרגע, אבל אני קונה את זה. ואפשר לשנות את כל הצבעים של הכל. את כל הסט. וואו, איזה פסיכי. כל אחד מהסטים ניתן לשינוי מבחינת הצבעים. יש איזשהו מבצע על הסט הזה. או שהוא פשוט סתם חדש. סט של גינה. זה היסטרי, תקשיבו. טוב, אז מי שיזמין אותנו, אם אני לא טועה, זה הלוי, נכון? והוא יכול לישון במוסך. אחי, זה קישוט אלמוג ברמה הכי גבוהה שיש. מה זה, סט של בית מלון ריק? מה הולך פה? מנהטן? דירה במנהטן? איפה המיטה? המיטה כאילו מופיעה שהם הולכים לישון, כן? איזה מגניב. אוקיי. תשמעו, אני הולך על החדר ילד, בגדול זה הוא ילד, אז כאילו הוא אמור להיות ילד, הוא לא מתנהג כמו ילד, אבל הוא אמור להיות ילד. אז אני לוקח את החדר שלו בכחול. Thank you very much. ואני לא זוכר אם קניתי את החדר שלה,
אבל אני בלי ספק, קונה את החדר הזה. זה כאילו, זה פרייסלס. יש אותו בעוד צבע, יש אותו אפילו בכחול. אני מתלבט בין זה לזה. אני חושב שאני אלך על הלבן. Thank בוא you ניקח very את זה. much. ויש לנו 2 בתים בבית, בזה, אז אני חושב שדווקא את הבית של... את הבית של המפלצת אנחנו נעשה שהוא יהיה של מכונות. או יש את זה בכל הצבעים, תשמעו. זה היסטרי. כן אחי, כן, לגמרי, אלמוג, זה פסיכי ברמה עיצובית מה שקורה פה, זה פסיכי לגמרי. יש את זה אפילו ורוד עם האוטו שם. תשמע, זה פשוט לחיות במוסך אם אני קונה לו את זה, כן? אבל אין ספק שזה מגניב. אני חייב, אני הייתי מוכן לישון במקום כזה. אבל אנחנו קונים את Thank זה. you אין מה very לעשות. much. זה משאיר לנו בית אחד, וזה הבית לאמא. שזה יכול להיות משהו כזה נגיד. שזה יכול להיות גם אחלה. יש את זה גם בסגול. זה בית נגיד סטנדרטי, 70 יורו. יש שם שואב על הרצפה, אתם קולטים שיש פה שואב שוטף על הרצפה שזז? אתם ראיתם את זה? אני לא אוהב את הסגול כל כך, אני אלך על הוורוד. Thank you very much. יאללה, זהו, נראה לי שאפשר לעצב את החדרים. Please come again, thank you very much. לוי, איפה אתה? יש לך בבית, חבוב? This place doesn't. כן, Can אני we יודע. change up? בואו אני אשן לך את הבית, תירגע. House Editor, Interior. אפשר גם את האקסטריור. אוקיי, אז הוא קיבל מאיתנו בית לפנתיאון בחינם. זה נראה שגם לא היה אפשר לשנות את זה כל כך. בואו נראה מה הוא חושב על זה. מה? אבל נפעלתי. חשבתי שהוא לא אוהב את זה, אמרתי רבאק, השקעתי עכשיו כל הכסף הזה בכלום. לא, הוא אוהב את זה, סבבה. יופי, This is אתה משוחרר. exactly the kind. יופי. למה אתה לובש ורוד? לא משנה, אני לא שואל שאלות, לא שואל שאלות שאני לא אמור לשאול. אוקיי, עכשיו הבית שלו מדוגם לגמרי, והמיז רוצים שאנחנו... אוקיי, אז זה יופיע יחד עם דברים? מה? למה יש משדר חדשות עכשיו? We interrupt to bring you אגב, some הוא breaking תושב האי גם. news. Here's what's happening on our island. Pocopia is now capable of sustaining 5 individual lives, יש meaning עוד בן another אדם resident שמגיע can לאי. move to the island, and we can finally field a basketball team. We've Voila. also received word that a quick build amenities is likely to open sometime after that 5th special someone arrives. Thanks for מה זה אומר? watching. שיהיה אפשרות לעשות קוויק בילד כאילו I'm שאנחנו יכולים Daniel, לקנות דברים? and you're up to date. דניאל הוא גם, זה מה הקטע, הם חלק מהתושבים באי. בסוף הוא משחק על הרצפה. יש לו ספה. הוא משחק על הרצפה. מה קרה פה? למה היה כתוב, ראיתם את זה? היה כתוב ניו. אוקיי, אפשר לקנות עוד כנראה, עוד סטים, כנראה. וואו, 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 וואו. מה הלוז? תראו מה הולך פה. תשמעו, יש פה דינוזאורים, יש פה כמעט, יש פה קמופלאז', יש פה דזרט אואזיס, גריסים יוריקה. זה הפלאואר שראינו במבצע שם? דוג האוס. מעניין אם זה בא עם כלב. פלאשרום. טוב, זה היסטרי. אז בואו נתחיל לעצב את הבתים שלהם, כי נראה לי עכשיו כולם ירצו בית מעוצב. Hey, good evening. Good evening to you, sir. I feel like I could use a style update. היא רוצה בך בגדים. היא רוצה בך בגדים.
בוא נביא לבגדים. בגדים לי, אני לא חזק בבגדי נשים, כן? אבל אני יכול לנסות. זה נראה שאין לנו יותר מדי בגדי נשים. יש לנו סמלה ויש לנו חולצה אחת אולי. אני נראה לי אתן לה חולצה בצבע כזה של אישה. משהו כזה נגיד. נראה לי שזה יעבוד. אוקיי, אז תלבשי את זה. ממש אחי. מה שאתם רואים על הפרצוף שלה, זה פיצ'ר שבדקתי שמאפשר לכם לצייר להם על הפרצופים. זה חלק מהביקורת על המשחק, שבהנחה ואתם אונליין אולי, אפשר לצייר דברים, אתם מבינים למה אני מתכוון. רגע, חכי שנייה רגע. לא ליטפו אותך היום. טוב, זה לא נראה שזה מתקדם לאנשהו. אוקיי, זה כן מתקדם לאנשהו. פשוט צריך הרבה ליטופים היום. ואני חושב שגם נחליף לה את הבגד מכנס לחצאית שקנינו. המעניין אותי לדעת אם הם יכולים לא לאהוב את זה. ואחרי שעשינו את זה, ועדת השמחה של הלאה, אנחנו ניתן לה את המתנה הכי גדולה. אז אתם מוכנים לזה, חברים? אנחנו ניתן לה את החדר. החדר. זה מטורף. שמור. אוקיי, צריך ללחוץ פלאס. אז אנחנו הולכים לשדרג פה את כל החדרים, חברים. אז מי שמצטרף אליי, אני בתור מדד שילייק. אנחנו פה מגדלים אנשים באי בודד. באי מטורלל לגמרי, ומשדרגים להם את הבתים, ומביאים להם בגדים, ועושים מפגשים, תכף נבין כאילו מה זה אומר, אבל שורה תחתונה זה נראה שיש פה כל כך הרבה חפצים ודברים שעוד לא גילינו. לדוגמה, אני הבנתי שעכשיו מגיע הדייר החמישי, אז אני אראה לכם איך הוא נראה, כי אנחנו נבנה אותו ביחד. כן, נכון, הליטופים אחי. תשמע, זה כמו במונסטר הנטרים שעושים עליי מנגה, למרות שזה יותר הגיוני שעושים אוכל. אז רגע, יש לנו עכשיו אפשרות לעשות... מה אתם אומרים? מה אתה אומר אלמוג? נשתמש ניקח את המתנות, כאילו? זה נפתח בלבל מסוים? אוקיי, זה נפתח בלבל מסוים. אז אין לנו את הלבל עדיין בשביל לפתוח את הדבר הזה. אבל זה כן יש לנו. אז נביא את זה, ואז נתחיל להביא את הדברים האחרים. בואו נראה. יש פה איזה פוקימון, אתם מבינים לאן הגעתי? אגב, קראתי לה היפוקופיה. בשביל הגגס. הם לא אמרו את זה, אבל בהתחלה הם אמרו את זה. כאילו הגעתי לפוקופיה וכאלו. Good evening גם לך, גברת. מה הבעיה שלך? הנה, בדיוק דיברתי על זה. אם היה לי כסף או מושג איך עושים את זה. היא רוצה שיהיה עמודי תאורה. רגע, מה? אוקיי, היא כבר עשתה את העמודי תאורה נראה לי. אוקיי. יש עמודי תאורה. מה עושים עכשיו? אוקיי. כמה זה יעלה לי? זו השאלה היחידה שיש לי בראש. פתאום היא נהייתה קבלנית. אני צריכה 30 יורו, אני אומר לך את ה... 30 יורו אני מוכן לתת לך. אבל אם היה לי כסף, מה יהיה אתה אומר? אתה יש לי כסף? איך מוכן? All done.
אחרי שהיא סיימה לעשות שיפוץ לה, היא התחילה את הריקוד הזה, זה מזעזע. אוי, זה מצחיק. אוקיי, אז אני פשוט אתן לה את הבית החדש. ברנוביישנס. אינטריור, נראה שגם אקסטריור אנחנו נוכל לשנות, כן? אותה רצינו לשים בבית הזה. אוקיי. ואז זה משאיר לנו לדעתי רק בית אחד שלא קיבל שדרוג. הנה השואב, השואב זז. אתם קולטים השואב זז שם? זה ענק. כאילו, זה שגם זה מגיע בחבילה, זה בכלל... This is exactly the אוקיי, עשינו את זה. בוא נלך לבית האחרון. זה נראה שיש גם מנורות עכשיו. לוי, שמנו לו משהו, נכון? מה הוא רוצה? הוא רוצה מאיתנו משהו. מה זה? בוא נעזור לו. מה? That's the spot. אוי. Right there. That's great. That's the right there. That's the spot. That's great. Right there. That's אוי, זה right מזכיר לי את there. המשחקים של That's ווריו. right there. That's the spot. Yeah. אוקיי, זה היה מוזר. פשוט הרבצנו You לו. saved me from my hiccups. אוקיי, הוא עלה לבל. מצד שני, אולי היה יותר טוב אם היינו מביאים מישהו. אני לא זוכר אם הבאתי לו מתנה עד עכשיו. וגם זה נראה שאפשר להביא את אותה מתנה פעמיים. אבל כן רציתי להביא לו כדור. אמרתי בוא נראה אותו משחק, סתם נראה מישהו משחק עם כדור. אמרתי למה לא? קח כדור. יאללה, הכניס לכיס. Thank you. הגיוני, סך הכל חבר. אז נשאר לנו בית אחד שלא הורידנו. זה הבית הכי מעניין, זה הבית של דניאל. אנחנו הולכים להפוך לו את הבית בזמן שהוא ישן למוסך. הוא הולך לקבל הוא הולך להתעורר במוסך. את כל החדר שלו, אני הולך להפוך עכשיו לדבר הזה, לגראז' זה. בוא נראה אם הוא יגיד על זה משהו, או שהוא פשוט ימשיך לישון. הוא יתעורר, אני לא מאמין, שיט, תעשי שהוא יקום לדבר הזה. אוקיי, הוא אוהב את הגראז' זה. אבל זה היה מאוד... זה לא היה כזה מתלהב, כמו האחרים. אולי Yeah, כאילו זה לא this is כזה. different. ממש פשוט בגלל שהערנו אותו בזמן. הוא כן ישן. Wah. Oh, לא רציתי להעיר אותו, רציתי להיכנס על what's החלום. up? Minnie and I both think Levi is just the bee's knees. אוקיי, Wait, אני מניח שהם Doobie. אוהבים אותו. אוקיי. שמעתי רעש של המוסך עכשיו? טוב, זה לא נראה שאני יכול להיכנס לו לחלום, זה נראה שאני יכול להעיר אותו. אז אני לא אעיר אותו. אבל זה נראה שסיימנו עם העיצוב של 4 הדירות שרצינו לסיים. מה את רוצה באמצע הלילה מהחיים שלי? Let's play Zoom quiz. אוקיי, עכשיו אנחנו חייבים לנצח את זה אלמוג. אני לא יודע אם ראית את הזום קוויז הקודם, צריך לנחש מה היא מראה לנו בתמונה. What do you think it is? וואי, זה הולך להיות קשוח. זה לא לחם, זה לא תה, זה זה חזיר. The answer is prosciutto. יש, חזיר. Your second ואני לא Zoom אוכל item. פשוט אותו. What do אבל זה you הדבר think it היחיד is? שזה הגיוני, זה נראה כמו אוכל גם. זה לא כלב. יואו, זה לא נראה כמו סלרי. The answer is salami. יואו, הצלחנו 2. And finally, the last זה Zoom השלישי. item. What do you think it is? זה הולך להיות קשה. זה לא נראה קריש. וזה לא נראה בנרו. מה, עוגיית? מה זה? מה זה? זה לא קריש. זה יכול להיות כל אחד מהדברים האלו. אני נוטה לבראוני, אבל רק בגלל זה אני הולך The לבחור correct בנרו. answer is
היינו כל כך קרובים. 2 מתוך 3. Hey, you can't win them all. עוד נייר טואלט? כמה נייר טואלט מביאים לי? מה אני אעשה עם כל נייר טואלט הזה? אין פה שירותים בכלל בעיר. מה מיה רוצה עכשיו באמצע הלילה? קיבלה בית evening. חדש. I've been thinking. עוד פעם עם הראש. אוקיי, עכשיו Help me טובים בזה. clear my mind. וואו, זה מתפצל. זה לא היה מתפצל פעם. וואו, הספקנו את זה עם 43 שניות. אז היא Phew. קיבלה את זה באיזה? היא קיבלה I feel- תיבת תכשיטים? היא גם עלתה ל-level 4. מה שכן, זה הביא לנו מלא כסף. אפשר להמשיך להביא לדברים. היא קיבלה ממני אקספרשן פעם האחרונה. מחשב כבר יש לה. מה, ניתן לה יוגה? ליוגה, DVD של יוגה. אבל איפה היא תראה את זה? איפה הם רואים את זה? Thanks. איפה השואב? השואב? אשכרה... הנה, עושה את היוגה, נראה לי שהיא עושה את היוגה. השואב אשכרה מסתובב בבית, זה מטורף. טוב, מה נשאר? מה נשאר לנו? אוי, זה מדהים. אוי, זה מדהים. חדר ילדים. וואו, חדר קינוחים. חדר חתולים, לא. יו, אני חייב פה את כל הבתים האלו. חדר כושר. זה לא היה מקודם. חדר אמפרור. מטבח. זה לא היה. טוב, בואו נביא את הדמות החמישית, כי אפשר כבר להכניס אותה, וזה חלק מה שרציתי לראות לכם גם בסרטון הזה. אז... או שעוד לא. אוקיי, אדמי, אוקיי, יש לנו מקום. אז יש שני מצבים, אחד זה מין שאלון כזה, שהוא פשוט מנחה אותנו לאיך אנחנו מייצרים את הדמות והוא מייצר לנו אותה. 2, זה בעצם משהו שלדעתי הוא הרבה יותר קל ופשוט, זה המערכת הזאתי. יש לנו כרגע 2 בנות ו2 בנים באי, אז בכל מקרה אנחנו שוברים שוויון עם הזה, ובשלב הזה אגב אפשר להשתמש בטאץ' סקרין. אז זה מאוד נוח, ששיחקתי במובייל Undocked, היה לי מאוד נוח להשתמש בטאץ' סקרין בשביל לאפיין את הדמות. אז פה אני הולך לעשות משהו די רדיקלי, אני הולך לעשות כאילו דמות שהיא סופר מוזרה. זה יכול להיות ממש מצחיק. אוי, יש פה דברים מצחיקים. בוא ניתן לו את הגוף. אני לא יודע אם אני אלך על טוטל זה, אבל כן. אני חושב שיש מישהו בראש שלי שאני אשמח הבן אדם הזה כבר מייצר את הדמות שלי, כן. אבל זה יכול להיות ממש מצחיק. אוי, זה יכול להיות חזק. זה יכול להיות חזק. אתם לא מבינים כמה יש פה. יש פה כאילו 700. גדול. כן, זה דווקא הגבות האלו איכשהו מתאימות, אז אני אשאר עם... אוי, זה גדול, זה גדול דול. זה משה אופניק, חבר'ה. זה ענק. דווקא מתאים לי פה כזה מופלץ. זה הכיוון, אנחנו שם. אוי, זה יכול להיות מצחיק.
יש פה אוזני אלף. תראו, אוזניים של אלף. נראה לי משקפיים זה כבר אוברדו לדבר הזה. משקף אחד. בואנה, בנינו חייזר. פשוט בנינו חייזר. איזה אחד החזקים. לא, אני לא רוצה פייס פיינט, אבל אני כן מרגיש שזה הדמות, זה האישות שרציתי. הוא כן יהיה בוגר, הוא לא יהיה גבוה כמו הדניאל שלנו. הוא יהיה בוגר והוא יהיה שמן. הוא יהיה שמנמן, לא הכי שמן, אבל הוא יהיה שמנמן. ואנחנו נקרא לו, זה הזמן לשמות, חבר'ה. זה הזמן אם יש לכם רעיונות. זה הזמן לכתוב בתגובות איזשהו שם. מקסימום ניתן אותו לדמות הבאה, נקרא לו... מוטי. בוא נלך על מוטי. אין סיבה מסוימת. אני חושב שנלך על מוטי, או אתם יודעים מה? מודקה. אני אקרא לו מודקה נראה לי. מודקה. יאללה. My name is Maki. מודקי. יפה. זכר. זה לא... זה השנה שאני מגדיר לכולם. ואפשר גם להגדיר שהוא לא... My name is Maki. It's nice to meet אוקיי, השאלה זה אם הוא קשור למישהו. והתשובה היא לא. מצד שני, אני רוצה שהוא יהיה איטי, אני רוצה שהוא יהיה אונס, אני רוצה שהוא יהיה מאוד מגוון, אני רוצה שהוא יהיה מאוד רגוע, ואני רוצה שהוא יהיה מאוד קווירקי. זה התכונות אופי. לבוש. איזה סגנון הוא אוהב ללבוש? שמאלות או זה? אוקיי, הוא אוהב ללבוש לא שמאלות. אחלה, נראה לי שזה מספיק. למה הוא קיבל ורוד? למה הם מקבלים ורוד? לא ראיתי את האפיון שלו, אבל ראיתם פחות או יותר מה זה הבית? גם הבית ורוד? Huh. Hey there. I'm Maki. I'm an outgoing charmer. I have a knack for I can't אוקיי. wait. הוא שמח לזה שהוא גר פה, אבל תכלס קיבלנו עכשיו את הדף שלו, כמו שראיתם. אז I'm דבר ראשון sure שאני we're רוצה all לעשות... holding on to a bunch of junk that makes us הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להביא לו לאכול. כי הוא לא אכל אף פעם. בוא נראה מה הוא חושב על סושי. yum. זה נראה שהוא אוהב סושי? הוא ממש אהב את זה, מעניין אם זה נכנס ללאו. אוקיי, זה עדיין בלייקס. וניתן לו... ניתן לו גם מוגיעה כדי שהוא יהיה 100% שמן. מעניין אם הגדרתי אותו שמן. אז אם זה משפיע על כמות האוכל שאני צריך לתת לבן אדם הזה עכשיו. Yum. זהו. מודקה מלא. מודקה קומפליט. שמין למקסימום. מעניין כן. תשמעו, אני יכול להמשיך לנצח. אבל זה המשחק, נראה לי שהבנתם את המשחק. אז יש גם כתבה באתר על המשחק, אני אשחק כמובן עוד, ואני ארגיש עוד, ואני אעשה עוד מפגשים, ומה הם עושים שם? אוקיי, זה פעם ראשונה שהוא פוגש אותו. אוי, זה הכדור! איזה גדול, איזה יופי. הוא כבר מכדרר. וואי, זה ענק. אני לא יודע אם אני רוצה להפריע לו, אבל למה לא? Hey, nice to meet you. אני I'm מודקה. Maki. Hey, Maki. I'm Lady.
אוקיי, אם לא הייתי מפגיש ביניהם, אני לא יודע אם זה היה קורה. Maybe you could hang out in my room sometime. מה זה? מה זה? למה היא פתחה פנס? Macaroni. מה קורה פה עכשיו? No idea who or what that was. למה היא עושה את זה? Saba. Dornsicle. מה היא עושה פנס שם? וואי, איזה חלום זה לבוא לאי כזה ובאמת להכיר אנשים. כמו טירונות וגיבוש, כאילו בסטייל הכי תאילנד שיש. זה נראה שהאיש שלנו גם עלה ללבל 8 עכשיו. אי אפשר להפסיק את זה. אי אפשר להפסיק את זה, חברים. וואו, יש לנו הכל, קיבלנו בלט, או לא קיבלנו בלט, זה ייפתח בלבל 11. אבל אני כן רוצה לרוץ פה על ה... וואו, אפשר לשנות את הסגנון ההליכה. יו, איזה צחוקים. אפשר לשנות את הסגנון ההאכלה. איזה צחוקים. טוב, זה לא נגמר, חברים. אני מקווה שנהנתם מזה. יש גם כתבה באתר שלי, בקופטרדיל.co.il, על המשחק הזה, שאני אסכם בו עוד קצת מהפרטים הטכניים ומה היה ואיך החוויה של המשחק. מקווה שנהנתם מהשעה הזאת. אני אגיד תודה רבה לנקטור ישראל שבזכותם יכולתי לשדר את זה, שיהיה לכם אחלה, אחלה, אחלה המשך יום, סופה שבוע. ביי ביי.